האם אתם מוצאים את עצמכם מוצפים בלחץ ומחשבות בתקופה הזו ומתקשים להתנתק? אם כן, אני רוצה לתת לכם כלי פשוט, לעזור לכם קצת לקחת צד אחורה מהמחשבות. אני דוקטור רן, פסיכולוג לטיפול קוגניטיבי התנהגותי או CBT, ותרגיל שאני רוצה לתת לכם היום הוא תרגיל של מיינדפולנס. עכשיו, מיינדפולנס הוא מאוד להיט היום, יכול להיות שכבר שמעתם לתרגיל ולמדתם סוג אחד, אבל יש הרבה דוגמאות וסוגים, ואני רוצה לתת לכם היום דוגמה של מיינדפולנס שנקרא נהר ועלים. הרי מה אנחנו אמורים לעשות כשאנחנו מזהים שיש לנו כרגע הרבה לחץ, הרבה מחשבות ומתקשים להתנתק? אז אנחנו מדמיינים את עצמנו על שפת נהר. אנחנו עומדים על צד הנהר ואנחנו מסתכלים על המים. בתוך המים אנחנו מדמיינים עלים, כשכל עלה הוא בעצם מחשבה. ומה שאנחנו עושים זה אנחנו מחפשים עלה אחד, מתמקדים רק בעלה הזה, ומדמיינים מהי המחשבה שיושבת בתוך העלה הזה, או יושבת עליו. אוקיי? ואז אנחנו נשארים עם אותה מחשבה. אבל לא נכנסים למים, לא תופסים את העלה, לא פותחים אותה ומפתחים את הנושא. מצד שני, לא בורחים ולא הולכים אחורה. פשוט נשארים עם המחשבה הלא נעימה מולנו, וצופים בה ורואים איך היא עוברת מול הפוקוס שלנו, מצד אחד לצד שני. אוקיי? אז תנסו לעשות את זה עכשיו. תנסו לזהות מחשבה, לדוגמה, שמשהו לא נעים, יקרה משהו רע, אני לא אוכל להתמודד, מחשבה שלילית או מלחיצה כזו. ועכשיו תדמיינו את עצמכם על שפת הנהר, והנה, יש פה עלה. ומה רשום על העלה? על העלה בפחות מ-10 מילים. אולי יקרה משהו רע בנושא הזה. והנה אני מסתכל על העלה ואני רואה איך הוא עובר מולי, אבל אני לא עושה איתו שום דבר, והוא ממשיך לעבור וחולף הלאה, ואני נותן לו לחלוף ולהתרחק, ואני לא מתייחס אליו יותר מהזיהוי של תוכן המחשבה. ואז אני מכריח את עצמי להעביר את הפוקוס אל העלה הבא, משחרר אותו, את העלה הראשון. ועכשיו אני מסתכל מה רשום בעלה הזה, יכול להיות אותה מחשבה, יכול להיות מחשבה חדשה. בפחות מ-10 מילים, מה המחשבה שרשומה על העלה הזה? אוקיי, מה אם אני לא אוכל להתמודד ויקרה משהו רע? אז עוד פעם, אני נשאר עם התוכן, לא מתייחס אליו, לא פותר אותו, פשוט שם לב. המחשבה הזו היא לא נעימה לי, היא מעלה בי רגשות לא נעימים, אבל אני לא פותר אותם ואני לא מתייחס למחשבה, ואני פשוט צופה ורואה איך העלה הזה עובר מולי במים לצד השני, לא נעים לי, אבל נשאר איתו עד שהוא חולף ונותן לו לחלוף הלאה. וככה אני עושה עם כל מחשבה שתעלה לי במהלך 10-20 דקות. ובזמן הזה ייתכן ונראה שיותר ויותר קל לי פשוט להיות נוטרלי ולא לתפוס ולא להתעסק במחשבות, ואז יהיה לי גם יותר קל בזמן אמת. מקווה שהכלי הזה יעזור לכם, אני דוקטור רועד, ובינתיים מאחל לכם יום בריא בראש.